וואי, את לא מבינה איזה דייט מדהים היה אתמול. חבל לך על הזמן. הוא כזה חכם ברמות מטורפות. נראה לי הוא מהאנשים האלה שמשתמשים ביותר מ-10% מהמוח שלהם. כמו בסרט הזה, לוסי? סליחה. נו, סקארלט ג'ואנסון. סליחה. מה? פשוט הקטע הזה עם ה-10% מהמוח, הוא לא מדויק. כולנו משתמשים ב-100% מהמוח. לא. כן. לא. כן. בואי, במקרה יש לי פה חוקר מוח. המוח הוא איבר נורא דורשני מבחינה אנרגטית. הוא משתמש בכמעט 20% מהאנרגיה של הגוף שלנו. אם אנחנו היינו משתמשים רק ב-10% ממנו, האבולוציה כבר הייתה מטפלת בזה. חבל שהחיים לא באמת עובדים ככה. בכל אופן, מאיפה הגיע המיתוס הזה? אין ספק שלקולנוע יש חלק גדול בהפצת השמועה. בסרט ללא גבולות, ברדלי קופר כותב ספר שלם בלילה אחד. בסרט לוסי, מורגן פרימן מדבר על זה כאילו זאת עובדה. ואז היא מפתחת כוחות על וטלקנזיס ומתקשרת עם חייזרים, ובסוף הסרט היא גם הופכת לש... ומה אני אגיד לכם? כל ההוליווד הזה ממש עובד. בסקר שנערך בארצות הברית בשנה שעברה, התברר ש-65% מהאמריקאים מאמינים שזה נכון. 5% יותר מהאמריקאים שמאמינים באבולוציה. אני לא יכולה להאשים אותם. הקול של מורגן פרימן באמת משכנע. אבל הסיפור עצמו לא מתחיל בהוליווד, אלא בהרווארד של סוף המאה ה-19. שני חוקרים מהרווארד, ויליאם ג'יימס ובוריס סידיס, חקרו את התפתחותו המואצת של ילד הפלא, ויליאם ג'יימס סידיס, שהיה גם הבן של בוריס סידיס ובן הסנדקות של ויליאם ג'יימס, וגם נקרא על שמו. כדי למנוע בלבול נקרא לו מעכשיו סידיס הבן. סידיס הבן, לימים יוודע גם כאדם הכי חכם שחי אי פעם עם מנת משכל שמוערכת ביותר מ-250. בדקתי, וזה הרבה. הילד קרא את הניו יורק טיימס בגיל 18 חודשים, התקבל להרווארד בגיל 11, דיבר 25 שפות ברמה של שפת אם, ומת ערירי בגיל 46 מדימום במוח. אבל לענייננו, אחרי שנים של מחקר, ויליאם ג'יימס, החוקר, אמר, אנשים מנצלים רק חלקיק מהפוטנציאל השכלי הטמון בהם. אלא שהטענה הוצאה מהקשרה כמה וכמה פעמים. המשמעותית שביניהן הייתה ב-1936, כשהופיע בהקדמה לספר העזרה העצמית של דייל קרנגי, בתוספת קטנה. פרופסור ויליאם ג'יימס מהרווארד נהג לומר שהאדם הממוצע מפתח רק 10% מהיכולת השכלית החבויה בו. מקור נוסף שאולי חיזק את המיתוס היה חוקר מוח קנדי בשם וילדר גרייבס פנפילד, שבשנות ה-40 וה-50 ביצע ניסויים בתוך מוחות של אנשים בהכרה מלאה. במוח עצמו אין קולטני כאב. בגלל זה, אם אנחנו מרדימים את הקרקפת בצורה מקומית, אנחנו יכולים לחתוך את הגולגולת וממש לגעת במוח בלי שזה יחב. פנפילד דיווח שרק 10% מהבדיקות שביצע בתוך מוחות של אנשים, כן? נתנו תוצאה נראית לעין, כמו תזוזה, זמזום, מצמוץ או ערבית. מה שכנראה לא רחוק מהמציאות, אבל התפרש כאפשר לזרוק לפח את שאר המוח. האמת היא שדי ברור איך המיתוס הזה קיים כבר כל כך הרבה שנים. הוא פשוט אומר לנו משהו על עתיד האנושות שנורא נעים לנו לשמוע. כל זה, זה עוד כלום לעומת מה שאנחנו עוד יכולים להשיג. We'll be right back.